שלום, אני אלין ג'אד מחג'נה, ואני רוצה לספר לכם איך למדתי עברית. את האמת, גרתי באר שבע תקופה קצרה, וחזרתי לאום אל-פחם, והתמדתי לשוחח עם אבא שלי בשפה העברית. היי שבא. היי אוש. כולל האחים. נו די, אתם רואים שאני מצלם סרטון. למה אתם חייבים להפריע? כמובן, התמדתי לקרוא ספרים. ולצפות בסדרות. ובחדשות. וואו, מה קרה במדינה? גם לא לשכוח ששמרתי קשר עם חברות יהודיות. מה אתן אומרות? לא לשכוח שזו תוצאה מהביטחון העצמי שיש לי, ושאני לא מפחדת מלטעות. למה? כי מטעויות לומדים. ולא לשכוח את המורה מייקה בהה על העידוד והעזרה לשתף אותנו בתוכניות שמחזקות את הביטחון העצמי שלנו. אוקיי, החלטתי שהגיע הזמן לבוא ופשוט לדבר על זה. אנשים מפחדים לדבר, וזו טעות מספר 1 בלמידת שפה, אוקיי? שפה, כדי להיות מסוגלים לדבר אותה טוב, חייבים לדבר. אי אפשר לא לדבר. וגם ככה אני רואה שהסיפור הזה מתממש בבית ספרנו, סקנדר. כולם מפחדים לדבר בעברית. פעם אבא שלי סיפר לי סיפור על 2 תלמידים שהיו לומדים בבית ספר ערבי. אחד מהם היה כזה מדבר רק אם זה היה מדויק, רק אם זה היה מעולה, והיה מישהו אחר שהיה כמו שקוראים לזה חרטט בביטחון. גם המבטא היה כזה לא טוב, ואני אומרת לכם שהבן אדם הזה היום מדבר עברית מצוין. למה? כי הוא ניסה, כי הוא דיבר, כי הוא עבר את שלב הפדיחות. אם אתם רוצים להצליח, אתם חייבים לעבור בשלב של הטעויות. זה האנשים שמצליחים, זה האנשים שבסוף יודעים לדבר עברית, האלה שמוכנים לשים את עצמם בשלב הפדיחות. אתם צריכים עזרה בעברית? צפו בסרטונים של כיתתנו, ז' 2, מפגש בין 2 שפות, עברית וערבית.